טוב, אז ברוכים הבאים לעוד פרק של שיווק עושים באהבה, והיום אני מארח מישהו שאני מאוד מאוד מעריך את הדעה שלו ואת כל מה שהוא חושב על שיווק, ואנחנו רוצים להביא פה שיווק מזווית קצת אחרת, קצת שונה, שיווק נקרא לו יותר מעמיק. היום אני מארח את אלעד קרן צבי. מה שלומך אלעד? מצוין, אייל, מה איתך? אני מעולה, שמח שבאת להתארח בפרק. תודה שהזמנת. בכיף. אני אשמח אם תוכל להציג את עצמך קודם כל ככה למאזינים, כל מי שמקשיב לפרק, מה אתה עושה, תספר קצת על עצמך. כן, אז בסדר גמור. אז אני אלעד קרן צבי, אני מתעסק בשיווק אורגני ו-SEO כבר כמה שנים. זה בגדול גם מה שאני עושה, אני עוזר היום לבעלי עסקים להשיג יותר לקוחות מדויקים לעסק שלהם. ואני ככה מסתכל גם על, בעיקר על SEO, כי משם באמת הגעתי, קצת מזווית אחרת ממה שרגילים היום בדרך כלל להסתכל על זה. אז תעשה קצת סדר לטובת המאזינים שלא יודעים מה זה SEO, מה... אז האמת שבאמת בארץ קוראים לזה קידום אתרים. אני אישית לא מתחבר לתיאור הזה כל כך, כי זה לדעתי קצת פוגע באמת בתיאור של המקצוע. SEO זה ראשי תיבות באנגלית של Search Engine Optimization, כלומר אופטימיזציה למנועי חיפוש. וזה בגדול אומר, אם נתמקד בגוגל, כי זה בעיקר מה שעובדים על זה, אבל לא רק, אבל אם נתמקד שמה, זה בעצם אומר, תביא לי את האתר שלך, ואני אעשה את כל ההתאמות שצריך, כל האופטימיזציה שצריך לעשות על האתר, כדי שאני אשים אותו במקום הראשון על הביטויים שאתה רוצה שהוא יהיה בהם. זאת אומרת, אם אפשר, אני סתם דוגמה אינסטלטור בבאר שבע, אז אני ארצה לקדם איזשהו ביטוי שמדבר על אינסטלטור בבאר שבע, וככה כשמישהו יחפש את זה, התוצאה של האתר שלי תופיע גבוה במנועי החיפוש. נכון? זה נכון, הכיוון פחות נכון. או יותר. אפשר אולי לדמות את זה, אני אוהב להסביר את זה ממש באמצעות ספרייה. כשאתה למשל נכנס לספרייה, אתה רוצה נגיד ספר על בישול, אתה ניגש לספרנית ואתה אומר לה תביא לי ספר של בישול. עכשיו הספרנית יודעת בדיוק לקחת אותך למדף, לשלוף את הספר הכי טוב שיש לה על בישול ולהביא אותו לך בהתאם למה שחיפשת. אותו דבר זה גם גוגל. גוגל זה בעצם פלטפורמה, זה איזשהו אינדקס עצום של הרבה הרבה אתרים. ובעצם כשאתה מחפש עכשיו בגוגל איזשהו ביטוי מסוים, גוגל יודעת לשלוף, וזה גם המטרה שלה, לשלוף את התוצאה הכי רלוונטית אליך בזמן הכי קצר. וזה באמת איך שגוגל עובדת. אוקיי. עכשיו, מהניסיון שלך, בוא נדבר ככה על שיווק בכלל, ואחרי זה ניכנס גם יותר לעומק גם לדברים שקשורים בעולמות ה-SEO. מהניסיון שלך, מה אתה חושב שצריך להיות לבן אדם כדי להיות משווק טוב, ובאמת להצליח לשווק את העסק שלו בצורה טובה? תראה, זה באמת שאלה מאוד מאוד טובה. יש, אני חושב, כמה דברים אה, שאתה יודע, אולי נתחיל אפילו מהשורש של הדברים, כי ככה אני באמת מסתכל על זה. אוקיי. אני חושב שבאמת הרבה אנשים ישר קופצים לפרקטיקה, למה צריך לעשות וללמוד פלטפורמה כזאת או אחרת, איזה פעולות טכניות צריך לבצע. ואני אומר, רגע, לפני שאתם רצים לפרקטיקה של הדברים, בואו תעצרו רגע ותלמדו את השורש של הדברים. ואני חושב שזה באמת מתחיל מזה שכשאתה משווק, אתה קודם כל, אה, אה, אתה חוקר, אתה צריך להגיע לשורש של הדברים, להבין איך בני אדם מקבלים החלטות, איך הם פותרים בעיות, איך הם מתמודדים עם אתגרים, מה התהליך שהלקוח שלך, וכמובן גם להבין מי באמת הלקוח שלך, מי הקהל האידיאלי שלך, אמור לעבור בתוך מסע השיווק שלך, ואז את כל זה אתה צריך לבוא ולדייק ולהתאים אותו בהתאם לקהל שלך. אני מאוד אוהב להמשיל את זה במשל של האי והגשר. אני בדרך כלל אומר את זה תמיד ללקוחות שלי, דמיין את זה שאתה נמצא עכשיו באיזשהו אי מסוים, ככה מאוד אקזוטי, ויש לך, אתה נמצא ככה משכשך רגליים בתוך המים, ויש לך, אתה מחזיק ביד איזשהו משקה מרענן, ואיזה צלחת פירות העונה ככה לידך, ואתה מבסוט על החיים, נהנה בשלווה שלך, ותוך כדי ככה שאתה נהנה מהים והגלים וכל הנוף, פתאום אתה קולט ככה בזווית העין שלך איזשהו אי נוסף שלא שמת לב אליו עד עכשיו, אבל מה, האי הזה הוא מאוד מאוד יבש, אין בו שום דבר, הוא חרב, שמם,
ועל האי אתה מזהה איזשהו בן אדם. אתה רואה, אתה מסתכל לו ממש בעיניים, אתה רואה שהוא מסתכל על המשקה שיש לך ביד, אתה רואה איך הגרון שלו כולו יבש, והוא ממש ממש משתוקק ללגום קצת מהמשקה הזה. עכשיו, ברגע שזיהית שהוא רוצה את המשקה הזה, בעצם הדבר היחידי שנשאר לך לעשות זה לבנות איזשהו גשר שהאיש הזה יוכל לעבור מהאיש שלו לאיש שלך. וזה בעצם שיווק. זאת אומרת, אתה קודם כל צריך להבין מה הערך הייחודי שיש לך ביד, מי קהל היעד האידיאלי שהיה רוצה לקבל את אותו ערך, ורק אחר כך לבוא ולשים את הגשר. אבל גם הגשר הוא צריך להיות באמת כזה שיחבר בין שני הקצוות האלו. אני חושב שבאמת הרבה אנשים קופצים ישר לגשר לפני שהם מאפיינים את שני החלקים הקודמים יותר. והאם לדעתך, כשאני רוצה באמת למשוך מישהו אליי ולהעביר אותו את אותו גשר, אני רוצה למשוך את כולם, או שאני רוצה למשוך רק את האנשים שנכונים לי כבעל עסק? אני חושב שזו שאלה אפילו יותר רחבה. כי יש פה באמת שני נקודות שהן גם אחר כך יוצרים לנו עוד נקודה שלישית. הנקודה הראשונה זה קודם כל באמת מי היה, מי היה הקהל שהיה רוצה את מה שיש לך. זאת אומרת, עוד לפני שאתה שואל את עצמך עם מי אני רוצה לעבוד, איזה אנשים בכלל ירצו את מה שיש לך לתת? זאת אומרת, מי הקהל שהיה צורך את הפתרון שאתה נותן, איזה בעיות יש לו. אתה מאפיין את זה, ואז אתה גם יודע באמת למי אתה מספק פתרונות, למי אתה מספק את האפשרות להשיג איזשהו מדרגה גבוהה יותר ממה שהוא נמצא בה עכשיו. אחר כך אתה גם יכול לבוא ולהגיד, אוקיי, עם מי אני אישית רוצה לעבוד, עם מי נוח לי לעבוד. זה הנקודה השנייה. אבל אני חושב ששני הנקודות האלו הם מרכיבים בסוף את הנקודה היותר חשובה, וזה להבין מה השליחות שממנה אתה עובד. אני חושב שזה באמת נקודת עומק משמעותית שאני לפחות משתדל לעבוד איתה, וזה מה השליחות שלך בעולם. כי הרבה פעמים אנשים שואלים את עצמם, אוקיי, למה הקמתי את העסק שלי? ועונים לעצמם תשובות כמו כסף, אולי להיות בחופש, אולי אפילו אם נלך קצת למקום יותר גבוה, אז הגשמה עצמית, להיות בסיפוק. אבל בסוף, כל התשובות האלה שמות אותנו במרכז. ואני חושב ששיווק אמיתי זה שיווק ששם לא אותנו במרכז, אלא את השליחות שלנו במרכז, את מה התפקיד שלנו פה בעולם לעשות. וכשאתה עושה שיווק מתוך שליחות, מתוך הבנה כזו, שאתה גם מחבר כמובן את הקהל האידיאלי של מי היה צורך את הפתרון שלך ואת עם מי היית רוצה לעבוד, אז אתה מגיע פה לשיווק מתוך שליחות, ואז אתה באמת גם יכול לבוא ולעבוד לטווח זמן ארוך, וזה יתבטא בכל דבר שתעשה. זה יתבטא גם באתר שלך, גם בעיצוב שלך, גם במסרים שלך, ואנשים יוכלו גם להתחבר אליך בצורה הרבה יותר טובה, כי הם גם ירגישו הרבה יותר את האותנטיות שלך. אני חושב שזה גם משהו שעוזר הרבה מאוד, במיוחד בשיווק אורגני, כי זה בדרך כלל שיווק שהוא יותר לטווח ארוך. זה עוזר מאוד לאנשים לא להישבר באמצע, כי אתה יודע, שיווק, כמו בעסקים, זה תמיד עליות וירידות, וזה לא איזושהי דרך סלולה. אה, והרבה אנשים נשברים באמצע, כי אתה יודע, שזה מתחיל להיות קצת קשה, אה, אם אין לך את המנוע הפנימי הזה, שעוזר לך להתגבר על כל המכשולים והאתגרים שיש בדרך, אז כשיש תקופה קצת פחות טובה, תקופה קצת יותר קשה, אתה תתייאש ותעזוב. אבל אם אתה באמת מחובר לשליחות שלך, אתה יודע בשביל מה אתה עושה את זה. אתה יודע שזה לא משהו שהוא האינטרס האישי שלך, אתה לא שם את עצמך במרכז, אלא את התפקיד, זה לא אתה, זה התפקיד שלך, אז אתה הרבה יותר מחויב אליו, ואתה גם לא משייך את כל המכשולים ואת כל הנפילות אליך, זה חלק מהמסע שאתה עובר. אבל כשאנחנו אומרים, אנחנו אומרים את המילה הזאת, שליחות, או היום הרבה נוהגים להגיד ייעוד, בוא נמצא את הייעוד שלי, ויש גם איזשהו הייפ סביב הדבר הזה. אני מנסה להגיד, אוקיי, איך אני מוריד את זה לקרקע? איך בן אדם יכול לדעת שזה השליחות שלו בכלל? כאילו, להגיד שליחות זה סבבה, איך אנחנו מורידים את זה לקרקע? לאותו, עכשיו, בן אדם שמאזין לנו, והוא רוצה למצוא את השליחות שלו, איך אתה מייעץ לו לדעת מה נכון עבורו? כן, תשמע, זה באמת שאלת השאלות, יש אנשים שאולי יכולים להעביר את כל החיים שלהם בשאלה הזו. אה, אני אגיד לך מה אני עשיתי עם עצמי וגם מה אני עושה עם הלקוחות שלי. כי בסוף, שיווק זה קודם כל, אני חושב, לשווק לעצמך. כשאתה מבין מה אתה עושה ולמה אתה עושה, אחרי זה קל לך הרבה יותר גם להעביר את זה החוצה, והרבה יותר קל לאנשים גם להתחבר לזה. ואני חושב שבאמת השיווק הוא קודם כל חיבור,
בין המודע לבין התת מודע. כי כמו שאמרתי לך קודם, כשאתה מבין איך בני אדם מקבלים החלטות, איך הם פותרים בעיות, בכלל אני חושב שבשביל להיות משווק טוב, לא צריך ללמוד ניהול סושיאל ואפילו לא קידום אתרים, זה בסוף, כמו שאמרתי לך, זה הגשר, זה הפרקטיקה. זה חשוב ללמוד את זה, חשוב להיות טוב בזה, אבל זה בקומה הנוספת. קודם כל, אני הייתי מתחיל ללמוד דברים שהם קצת יותר נוגעים בעומק של הדברים, אם זה פסיכולוגיה, אם זה מדעי המוח, אתה יודע מה, אפילו מנטליזם, סטנדאפ, מקצועות כאלה שהם מאוד יודעים איך לקחת בן אדם בתהליך עומק מסוים. סתם ניקח לדוגמה סטנדאפ. מה זה סטנדאפ? זה בן אדם שעולה על במה, מספר סיפורים לאנשים, וגורם להם באמת להאמין בסיפורים האלה. אגב, רוב הסיפורים לא באמת קרו, לפחות לא היו ככה באופן מדויק, ונוגע בהם ברגש כל כך עמוק, שהוא פשוט גורם להם להתחבר לסיפור ולצחוק. זה משהו שהוא מאוד מאוד עמוק. ובאמת יש מחקרים שלמים על איך לספר סיפור טוב, איך לגעת ברגשות של הבן אדם, איך אנשים מקבלים החלטות. וזה מתחיל קודם כל לגשת אל העומק של התת מודע שלך, ולהבין מה באמת הוא אומר לך. וכשאתה חופר ויורד שם על העומק, זה כמובן מתחיל בלשאול את השאלות הטובות, עוד לפני שאתה נותן את התשובות, לדעת איזה שאלות אתה צריך לשאול, וכשאתה יודע לשאול את השאלות הנכונות, גם אתה תביא את התשובות הנכונות, וככה אתה תצליח לעשות את החיבור בין התת מודע שלך לבין המודע שלך. תעשה את השיווק לעצמך, ואז גם תצליח לשווק לאחרים, תצליח להגיע לשליחות שלך. אבל כל התשובות האלה, אתה חושב שהן מגיעות מתוכי? רק אני נותן לעצמי את התשובות, או שאני צריך לקבל רמזים מהיקום, מהעולם, לגבי השליחות שלי? תראה, אני חושב שזה משהו שהוא גם וגם. זאת אומרת, בסוף אנחנו אלה שמכירים את עצמנו הכי טוב, ולכן זה באמת מתחיל מאיזשהו מסע פנימי אישי שלך עם עצמך, אבל אנחנו גם לא חיים פה לבד בעולם, יש פה את הסביבה שלנו, אנחנו יכולים גם להיעזר בה. אחד הדברים שאני עושה בתהליך עם הלקוחות שלי זה באמת, אני שולח אותם איזשהו תרגיל שאומר, לכו תשאלו את האנשים מהסביבה שלכם, מה הם מוצאים בכם, איזה יכולות הם מוצאים בכם, איזה כישרונות יש לכם, מה נקודות אופי הטובות שהם רואים בכם, ואז כשאתה משלב גם את מה שהסביבה רואה אצלך וגם את מה שאתה מכיר בעצמך, אתה משלב את זה ביחד, אתה יכול באמת לראות מה הכיוון שלך פחות או יותר. אתה יודע, יש משפט במסכת אבות שאומר, איזה דרך ישרה שיעבור לו אדם, זו שהיא תפארת לאדם ותפארת לעושיה. מה הכוונה של המשפט הזה? הכוונה היא שכשאדם רוצה לבוא, למצוא לו איזושהי דרך ישרה, דרך שהוא ילך בה בעולם, זאת תהיה הדרך שהיא ישרה לו. אז הוא צריך למצוא דרך שהיא גם כזו שמתאימה לעושיה, זאת אומרת, מי שבאמת עושה אותה, שתהיה מתאימה לו, אבל גם דרך שמתאימה לאדם, זאת אומרת, באופן כללי, שגם אנשים מבחוץ יסתכלו עליו ויגידו, הדרך שהוא הולך בה זו דרך טובה. והחיבור הזה באמת, בין אתה עצמך לבין הסביבה שלך, הוא החיבור המנצח לדעתי. אוקיי, נשמע מעניין. אני יודע את זה על עצמי, כי גם אני במשך תקופה ככה חיפשתי את עצמי, ועוד התחבטתי בשאלה מה נכון לי, מה לא נכון, ייעוד, שליחות, כל הדבר הזה. ואני יכול להגיד שמה שעזר לי זה פשוט לנסות. זאת אומרת, לנסות המון המון דברים, המון כיוונים, ומהר מאוד אתה יודע, טוב, זה לא בשבילי, זה כן, פה יש לי איזה ניצוץ, שם אני מזהה משהו בתוכי שהוא מאוד מאוד חזק, ואז ככל שאתה עושה דברים, אתה בהתקדמות הרבה הרבה יותר טובה מאשר אם אתה רק יושב ושואל את עצמך שאלות. אני לא אומר שזה לא חשוב, זה חשוב לשאול את עצמך את השאלות, אבל יותר חשוב להיות בעשייה, להיות בפרקטיקה ולבדוק את השטח. לגמרי, זה באמת, אני חושב, כמו שאמרתי, זה החיבור, אבל הוא חייב קודם כל לבוא מתוך החפירת עומק היותר, נקרא לזה בתת מודע, ואחרי זה כמובן גם לבוא ולעשות את הדברים. זאת אומרת, אם לא יהיה לך את שני הדברים, יש הרבה אנשים שמתמקדים רק נגיד בלהעמיק ולשאול ולהתבונן ולנסות לדייק את הדברים, אבל בפועל לא עושים שום דבר, אז הם לא מתקדמים לשום מקום. מצד שני, יש כאלו שבאים ועושים רק את הפרקטיקה, אבל הם משיגים תוצאות, אבל הם לא משיגים את התוצאות שהם היו באמת רוצים להשיג, כי הם לא דייקו את הדברים. אתה יודע, אני רואה הרבה אנשים, וזה בעיקר נגיד בתחום של ה-SEO, של הקידום אתרים, ויש הרבה
חברות, הסוכניות שמציגות ללקוח, הנה תראה שמו אותך במקומות האלו והאלו, או לקוח בא ואומר, אני רוצה שתשים אותי בביטוי הזה במקום הראשון בגוגל. עכשיו, לפני שאנחנו עושים את האפיון הזה ובאמת מבינים מה העסק היה רוצה לקבל, אז זה משהו שהוא יכול להיות שנעשה עבודת SEO טובה, נשים אותך במקום הראשון, אבל זה בכלל לא יהיה רלוונטי לך, כי אתה לא תקבל את הלידים שהיית רוצה. יש למשל הרבה ביטויים בגוגל שמחפשים אותם, אתה בכלל רואה שגוגל מציג לך רק תוצאות של קורסים. למשל, לא יודע מה, התקנת מזגנים, אני סתם זורק פה איזשהו ביטוי, אני לא יודע באמת אם זה נכון, אבל יכול להיות שתחפש את הביטוי הזה, שזה נשמע למישהו בתחום, ביטוי מאוד מאוד חשוב להיות במקום הראשון, אבל רוב התוצאות חיפוש שמדורגות על הביטוי הזה, בדף הראשון זה בכלל תוצאות של בוא נלמד אותך איך להתקין מזגנים, בוא תלמד להיות טכנאי מזגנים, וזה בכלל לא תוצאות של אנשים שמחפשים מישהו שיבוא ויתקין להם מזגן. אז יכול להיות שאתה תהיה שם במקום הראשון, אבל אתה לא תקבל את הלידים שבאמת היית רוצה. ולכן זה באמת חשוב לעבוד ביחד עם שני הכיוונים האלה, גם להבין באמת מה העסק שלך, וגם לבוא ולעשות את זה בפועל. זאת אומרת, זה יכול להיות אפילו לרעתך אם אתה מקדם משהו שאתה לא אמור לקדם, נכון? זה כן, פחות או יותר מה שאתה אומר. כן, וזה באמת הבעיה שאנשים בעיקר מתמקדים בטכני, בעיקר בפעולות שהם צריכים לעשות, ולא חושבים רגע בהיגיון איך הם באמת צריכים לבוא ולקדם את האתר שלהם, לא באופן יעיל, אלא באופן אפקטיבי, זאת אומרת שזה באמת יבוא וישיג להם את התוצאות שהם היו רוצים, ולא סתם להצליח בפעולות שהם עושים. אוקיי. אמ, תגיד, מה לדעתך עכשיו חשוב שיהיה כשאנחנו עושים שיווק שהוא שיווק אורגני? עכשיו, אתה מתמחה ב-SEO, שזה באמת אופטימיזציה למנועי החיפוש. אבל אתה יודע, שיווק אורגני זה משהו קצת יותר רחב, יש לנו שיווק בפייסבוק, באינסטגרם, בכל מקום שבו אנחנו נמצאים, אבל זה שיווק אורגני, זה שיווק שלוקח זמן לדברים להתבשל, אנשים מתחילים להכיר אותנו, להיחשף אלינו. מה לדעתך חשוב שיהיה בשיווק אורגני, גם ב-SEO, אבל גם בכלל מהניסיון שלך, כדי שהוא יצליח? אז תראה, קודם כל אני אגיד שגם בפייסבוק, גם באינסטגרם, ביוטיוב, בכל הפלטפורמות האלו, הם גם עובדים על איזשהו אלגוריתם שבאמת יודע לבוא ולדרג את החשיפה של כל פיסת תוכן שאנחנו יוצרים בה, בדיוק כמו בגוגל. לכן, כמו שאמרתי בהתחלה, שקוראים למקצוע הזה SEO, רק קידום אתרים, וזה קצת עושה לו עוול, כי הוא באמת רחב יותר, הוא מקיף באמת את כל הפלטפורמות שיש. עכשיו לשאלה, אני חושב שבאמת הדבר שצריך לעשות, הוא לנתק את עצמנו מהסיפור, ואני אסביר למה הכוונה. כי כמו שאמרת שבאמת שיווק אורגני זה משהו שלוקח קצת יותר זמן, זה משהו שאמור לבוא ולבסס איזשהו אמון וקשר עם הלקוח, עם הקהל שלנו, שבאמת יבוא ויסמוך עלינו, ייתן בנו את האמון כאיזושהי אוטוריטה בתחום. הרבה פעמים אנחנו מייצרים, נגיד, אתה יודע, יש לי הרבה לקוחות שבהם אומרים לי, שמע, עשיתי 5 פוסטים בפייסבוק ולא עבד לי, זהו, אני התייאשתי מהשיווק. אני אומר להם, מה זה 5 פוסטים? קודם כל תבואו ותעשו, יש לכם איזושהי תוכנית, אסטרטגיה, משהו שבאמת לטווח רחוק. וגם אנחנו לא רוצים לבדוק אם אתה לא הצלחת או לא הצלחת, אלא תמיד לבוא ולהיות בגישה של האם זה עבד או לא עבד. עכשיו, אנחנו צריכים לבוא ולחקור את הנתונים, לראות, עשית פוסט, מה בדיוק כתבת בו, לאיזה קהל פנית, מה המסרים שהשתמשת בהם. שמת תמונה, שמת סרטון, לא יודע מה, אבל לבוא ולבחון באמת את הדבר עצמו ולא את עצמך, לנתק את ההצלחה שלך מהדבר ולהתייחס לפעולה שאתה עושה. ותמיד בהסתכלות של האם זה עבד או לא עבד. אם זה עבד, מעולה, נעשה מזה עוד, נעשה מזה יותר, נשכפל את זה. אם זה לא עבד, אז בואו ננסה להבין מה לא עבד פה. ננסה לרדת לעומק של הדברים, נחקור את הנתונים. אולי זה משהו שקשור בקהל, אולי זה משהו שקשור במסר שלא היה מספיק מדויק, ואולי זה בכלל משהו שקשור באמת בפעולה הטכנית, שאם היינו עושים עוד כמה פעולות, האלגוריתם היה יותר אוהב את הפיסת תוכן הזה, היה נותן יותר חשיפה, והיינו מצליחים יותר להשיג את החשיפה והלקוחות שהיינו רוצים להשיג מזה. אבל כל עוד אנחנו לא מסתכלים בגישה כזו של עבד או לא עבד, אלא ישר משייכים את זה לעצמנו, אז אנחנו לא נצליח בטווח זמן הרחוק, כי תמיד יהיה את הדברים שקצת פחות יצליחו. ואם כל פעם יהיה משהו כזה שקצת פחות יצליח ופשוט ירסק אותנו, אנחנו לא נצליח באמת לעבוד ככה לאורך זמן, במיוחד בשיווק אורגני, שכמו שאמרנו זה באמת משהו שהוא נבנה לטווח זמן רחוק. וגם הקשר הזה הוא קשר שלא תמיד הכל יהיה בו מושלם עם הלקוח. הוא גם קשר שיהיה מאופיין בעליות וירידות, אבל כל עוד אתה תמשיך, ואתה תמשיך ותמשיך ותמשיך,
אתה פשוט תצליח. זה באמת אלו שמנצחים, הם אלו שפשוט ממשיכים, הם אלו שתמיד נשארים לך בתודעה, לא משנה מה. יכול להיות שיש משווקים מוכשרים בטירוף, אבל הם יפסיקו ולא יתמידו, אז אלו שיהיו קצת פחות מוכשרים מהם, אבל יתמידו, יישארו בתודעה של הקהל שלהם, פשוט באופן יותר טוב, ואז הם באמת גם אלו שיפנו אליהם ברגע שיהיה להם את הבעיה שהם ירצו לפתור אותה. לגמרי, לגמרי, ואני יכול להוסיף פה ולחזק את מה שאתה אומר, בטח בכל מה שקשור בגישת עבד ולא עבד, אני יכול אפילו לתת את הזווית שלי משיווק ממומן. אני מלווה לא מעט אנשים בכל מה שקשור בשיווק ממומן ופרסום ממומן, לעשות קמפיינים בפייסבוק לצורך הדוגמה וכולי. ואחד הדברים שאנחנו עושים שם בהתחלה, זה לבוא ולעלות, במקום הודעה אחת לאוויר, אנחנו נעלה 20 הודעות לאוויר, אנחנו נעלה 50 הודעות לאוויר, ו50 הודעות לקהלים שונים, עם תמונות שונות וטקסטים שונים. אנחנו נעשה המון המון ניסיונות בבת אחת, ואז אנחנו מהר מאוד נקנה במרכאות את המידע מפייסבוק בחזרה, מה עבד ומה לא עבד. מה שלא עבד אנחנו נסגור, מה שעבד אנחנו פשוט נשאיר ונחזק. וככה בגישה הזאת, אני יכול להגיד לך שזה עובד גם בפרסום ושיווק ממומן, לא רק באורגני. זאת אומרת, זה עובד ביחד. הגישה הזאת, בכלל ההסתכלות על זה, אם עכשיו אני העליתי 50 הודעות לאוויר, ומתוכם 20 לא עבדו, זה לא אומר שאני לא בסדר, זה אומר שהמודעה לא דיברה לקהל היעד, והיא לא הייתה מדויקת לאותו קהל יעד, וזה בסדר, אבל אני יודע מה כן עבד. ואז ככה אני יכול לבדוק ולשפר. לגמרי. אתה יודע, זה, כמו שאמרתי, כשאתה משווק, יש אולי כמה כובעים שאתה מתפקד בהם, וזה באמת הכובע יותר של החוקר, לבוא ולחקור את הנתונים, להיכנס קצת יותר לעומק של הדברים. בדיוק, בדיוק. אה, מתי לדעתך השיווק נוגע? מתי קורה הקסם? שוואלה, פתאום זה עובד, פתאום אנשים פונים אליי, אני מתחיל לקבל פניות, מה הרגע הזה שאתה מזהה בתור הקסם? אה, וואו, שאלה טובה. אני חושב שזה לא רגע, אני חושב שזה לא משהו שאתה אומר, הנה זה קרה. הרבה פעמים אתה מזהה את זה רק אחרי שזה קורה, או תוך כדי שזה קורה. ואני אדבר דווקא על הפעולה המקדימה שאתה צריך לבוא ולעשות. וזה החשיבות באמת של מחקר קהל או מחקר לקוח טוב. זאת אומרת, לבוא ופשוט, אתה יודע, הרבה פעמים אנשים מדברים מחקר קהל, מחקר לקוח, מה זה אומר בפועל? תבוא, תפגוש את הלקוחות שלך, תשב איתם, תיפגש איתם, תדבר איתם, תחפש אותם איפה הם נמצאים, מה הם שואלים, איזה בעיות הם מתמודדים, תשאל אותם את השאלות ובאמת תנסה להבין אותם, תנסה ללמוד אותם. ככל שאתה תתחבר אליהם יותר, אתה תבין אותם יותר, אתה תדע גם איך לפנות אליהם, גם בצורה כזו שזה באמת ייגע להם ברגש הכי הכי עמוק, בכאב הכי עמוק, ברצון, בתשוקות שהם היו רוצים להשיג. אבל גם אתה תדע לדבר איתם בשפה שלהם. ואני חושב שברגע שאתה יודע לדבר איתם בשפה שלהם, אז אתה הופך פה מאיזשהו בעל עסק כזה, שוואלה, אני לא יודע באמת מה הוא יודע לעשות, ואני צריך לראות קודם אם אני יכול לסמוך עליו ולשלם לו, כדי שהוא ייקח אותי לפתרון שהוא אומר שהוא יכול להביא, למישהו שהוא קצת יותר כמו חבר שלי, כי הוא באמת מבין אותי, הוא מבין, הוא מכיר את השפה שלי, הוא מבין את הבעיות שאני מתמודד איתם, והוא באמת גם חי אותם. וברגע שאתה מגיע לרמה כזו, אז אתה גם יכול הרבה יותר לבוא ולהתחבר אל הקהל שלך. זה באמת, אגב, אני חושב, הסיבה, אתה יודע, יש היום הרבה רעש מסביב לכל הנושא הזה של AI, במיוחד בתחום שלי, בנושא של כתיבת תוכן. אם פעם מאמר לאתר היה יכול לעלות מינימום 20 אגורות למילה, שזה יחסית היה סבבה, היום אם אתה יכול לעשות 20 מאמרים באותו מחיר ב-AI, אבל אני חושב שבסוף בפועל זה לא באמת עובד, בדיוק בגלל הנקודה הזו. כי אם יש משהו אחד שבאמת AI לא יכול להחליף לעולם, זה היכולת להבין את הלקוח באמת מהנקודת מבט שלו, מהזווית שלו, מאיך שהוא חי את הדברים, מהשפה שהוא משתמש בה, מהרגש שבאמת באמת הוא מביא. ולכן ברגע שאתה חי את הקהל שלך, אתה גם הרבה יותר תבוא ותראה שזה קורה, הקסם הזה קורה. אבל זה לא משהו שהוא קורה באיזשהו רגע אחד, זה כמובן עם הזמן, עם התהליך, ככל שאתה יותר תיפגש עם הקהל שלך ותבין אותו,
ככה אתה גם תראה יותר שאתה מצליח יותר לעשות את הקסמים האלה, כמו שאמרת. כן, ואתה באמת חושב ש-AI לא יוכל ככה להתפתח, להשיג איזושהי, קרא לזה בינה אנושית במרכאות? תראה, יכול להיות שהוא יתפתח, הוא כמובן מתפתח כל הזמן, אבל אני חושב שבסוף המגע האנושי הזה, אתה יודע מה, יש גם עוד איזה נקודה שהיכולת לבוא ולספר סיפור. אנחנו באבולוציה שלנו היינו מסתובבים תמיד כאנשים קדמוניים, יושבים מסביב למדורת השבט, ואנשים היו באים ומספרים סיפורים, וזה היה הדבר שמחבר בינינו. לכן היום במיוחד היכולת לספר סיפור זה משהו שהוא מאוד מאוד מחבר. וזה גם אגב קשור למה שאמרתי קודם על הסטנדאפ, לכן סטנדאפ, מישהו שהוא סטנדאפיסט, הוא מצליח לספר סיפור שבאמת מחבר את הקהל. ואני לא חושב ש-AI יוכל להחליף נקרא לזה החיבור האותנטי בסיפור, את הרגש האותנטי במה שהוא מביא, כי בסוף סיפורים זה משהו שרק בן אדם יכול לבוא ולספר אותו, כי הוא חי את הדברים. AI, אני לא אומר שלא צריך להשתמש בזה, זה יכול להיות כלי מעולה לקבל רעיונות לנושאים לכתיבה, או אם אתה תקוע באיזושהי פסקה, אז הוא יבוא ויכתוב לך כמה מילים וזה ישחרר אותך, בעיקר אבל יקצר לי את הזמן להתעסק ולחפור ולחקור, הוא יקצר לי זמנים, אבל את הטאץ' שלי אני צריך להוסיף לזה. לגמרי, כי זה גם בסוף, אתה יכול לבוא ולראות את זה בפועל. גם, אגב, מבחינת למשל גוגל, אז גם יש היום פחות תעדוף ל-AI, כי זה בסוף משהו שפשוט ממחזר את עצמו כל הזמן, ככה ה-AI עובד, הוא שואב את המידע שקיים ברשת, ומסדר אותו בצורה הכי מסודרת שאפשר. עכשיו, כמובן שיש היום עוד הרבה הרבה תיקונים ובעיות שהוא צריך, אבל זה משהו שאני חושב שהוא כן ישתפר בו עם הזמן. אבל בסוף, היכולת לבוא ולשים את עצמך בתוך הסיפור, זה הופך את זה מאיזשהו משהו אנחנו מרגישים אותו, גם הקהל מרגיש שזה קצת רובוטי, זה קצת חסר את החיבור, לבין משהו שאני אומר, וואלה, הבן אדם הזה מבין אותי, הבן אדם הזה אפילו יכול להיות חבר שלו, והוא מדבר את השפה שלי. וזה משהו שאני חושב ש-AI בחיים לא יוכל להחליף. זאת אומרת, אם אני מבין אותך, באופן פרדוקסלי, דווקא זה שהגיע AI, זה דווקא יגביר את הצורך ואת הביקוש באותם אנשים שהם אנשים, והם לא מכונות שיכולים להביא את הטאץ' האישי הזה. לגמרי, נגיד תחומים כמו למשל מתכנתים, אז, אז בוא נגיד AI הוא כלי מעולה בשבילם, כי במקום לשבת ולשבור את הראש איך צריך לכתוב כל קוד, ה-AI יכול לעשות להם את זה בצורה מאוד מאוד קלה ולפעמים גם הרבה יותר טובה. כמובן שגם עם הזמן זה אפילו הולך וישתפר, אבל במקצוע הזה נגיד, יהיה צורך באנשים שידעו איך להפעיל את הקוד הזה, כמו שלמשל יש לנו היום בתמונות. AI יכול לעשות תמונות מטורפות, במיוחד ראינו את זה גם אגב בכל מה שקשור למלחמה, שעושים כל מיני עיצובים כאלו ואחרים, ופחות ופחות ירד הצורך במישהו שיבוא ויהיה מעצב גרפי. מה יהיה צריך? יהיה צריך אנשים שידעו איך להשתמש בכלי הזה בצורה טובה. לכן אני חושב שבסוף אתה צריך להסתכל על AI ככלי, וכלי זה דבר שהוא טוב, כלי זה דבר שעוזר לנו, אבל זה לא דבר שיכול לבוא ולהחליף את הבן אדם מאחורי. נכון. תראה, אתה גם הזכרת את המלחמה, ועכשיו מי שיאזין לפרק הזה, אנחנו נמצאים עכשיו בחודש דצמבר, שזה בערך חודשיים וקצת אחרי שקרה מה שקרה. ואם אנחנו מסתכלים על זה שנייה, אז גם נגיד עכשיו, סתם דוגמה, אם אני עכשיו אעלה פוסט, ואני לא אתייחס קצת למצב, או לא אגיד משהו על מה שקורה, זה ייראה תלוש. כאילו, אנחנו עוברים פה משהו מטורף בתור מדינה, ואני פתאום בא ואכתוב איזשהו פוסט כדי לקדם את עצמי. אולי עכשיו זה קצת יותר ויותר משתחרר, אבל נגיד אם היית עושה את זה חודש אחרי המלחמה או שבועיים אחרי המלחמה, זה נראה לא הגיוני. כאילו זה נראה רובוטי. זה משהו ש-AI לא יודע עכשיו להגיד לך, טוב בוא תשים לי עכשיו איזה הקדמה על המלחמה נניח. לגמרי. אני חושב שזה באמת גם מתחבר למה שדיברנו קודם, על איפה אתה שם את הפוקוס שלך, האם זה הפעולות הטכניות, האם זה, טוב, יש לנו כלי AI שהוא מחליף לי במקום לכתוב, עכשיו שיקח לי שעה ואולי אני צריך לשלם לאיזשהו כותב תוכן ויעלה כסף, אז AI יכול להחליף את זה, במקום להסתכל על הפעולה הטכנית, קודם כל להתמקד במהות, בשורש של הדברים, וזה משהו שאני תמיד אומר, שאנחנו צריכים בכלל בכל השיווק שאנחנו עושים, וזה קשור מאוד למה שאמרת במיוחד עכשיו על הנושא הזה של המלחמה, לשווק מתוך תודעת לקוח ולא מתוך תודעת משווק.
מה הכוונה? הכוונה היא שאנחנו כמשווקים, מאוד ברור לנו הדברים, כביכול אנחנו חיים את העולם הזה של השיווק, איך צריך לעבוד, ואז אנחנו ישר נשאבים לכללים שלימדו אותנו, לאיך צריך לכתוב את הדברים, ואנחנו מפספסים את איך הלקוח מגיב לדברים, את איך שאנחנו למשל, אני תמיד אוהב לקחת את זה על עצמי, כשאני גולש למשל בפייסבוק או בגוגל, אני חושב איך אני בוחר פוסטים שאני רוצה לקרוא, איך אני מחפש בגוגל את הבעיות שאני רוצה לפתור. וכשאני מתמקד בזה, איך אני בתור לקוח פועל, איך אני בתור הקהל שלי, מה אני מחפש, מה אני אוהב, מה גורם לי להביע רגש, ואני מתמקד בזה, ככה גם התוצאות שלי בתור משווק יהיו הרבה יותר טובות אם אני מתמקד רק בפעולות שיווק שאני צריך לעשות, וככה לימדו אותי שזה יעבוד. תגיד, כשאנחנו מדברים באמת על הנושא הזה של לחפש ולחקור את קהל היעד, מחקר קהל יעד, יש לך איזשהו טיפ מוצלח שיעזור לאנשים באמת להבין ולהכיר את הקהל יעד שלהם? כי אתה אומר, ובצדק, שזה מאוד מאוד חשוב, להכיר ולהבין. אני יודע שזה סופר קריטי בשיווק ובכלל בעסקים. אני אפילו, יש לי קורס ספציפית רק על זה, על אה, מחקר קהל יעד. אני רוצה לשמוע ממך, מהידע והניסיון שלך, מה המקום או הטיפ הכי טוב שיש לך לתת למחקר לקוח. אה, אני חושב שזה מה שאמרתי קודם, כשדיברנו על הנושא, וזה פשוט ללכת להיפגש עם הקהל שלך. אה, לוותר על כל השאלונים, לוותר על כל הסקרים, אפילו הייתי מוותר על ללכת ולחפש, נגיד בפייסבוק, איזה פוסטים הם מעלים. וזה דברים שאתה יכול תמיד להביא אחר כך בנוסף. אני חושב שהדבר שהכי עוזר, הדבר שהוא הכי אפקטיבי, זה פשוט לשבת לפגישה עם הלקוח. אפשר למשל להציע כמה פגישות בחינם, אתה גם תנסה להביא להם ערך מהתחום שלך בפגישה, וגם ככה אתה תוכל לבוא ולשאול את הלקוח כל מיני שאלות ולהבין אותו בעצם. ואני חושב שזה באמת הדגש שהייתי שם עליו. זאת אומרת, איזה שאלות אני הולך לשאול את הלקוח שלי שאני עכשיו עומד לפגוש אותו, מה היה חשוב לי להבין, מה חשוב לי לברר איתו. הייתי בעיקר הולך למקומות של לראות איזה אתגרים, איזה בעיות הוא מתמודד איתם, ולנסות לאפיין, לנסות לזהות את השפה שהוא משתמש בה. כי זה שני החיבורים האלו, גם את הצורך של הלקוח וגם השפה שהוא משתמש בה, כשאנחנו מחברים את שניהם ביחד, זה אחר כך יוצר את החיבור האותנטי עם הקהל. בדיוק. אני יכול להגיד גם אני מהניסיון שלי, ככל שאנחנו נשתמש בממש משפט מדויק שלקחנו ממה שהקהל אמר, בלי לשנות אותו בכלל, ממש משפט שלם, ונשים אותו בטקסט איכשהו, זה מאוד מאוד יתפוס את הקהל שלנו, את מי שזה רלוונטי לו, את מי שעובר את אותם בעיות. זה אני יכול להגיד מהניסיון שלי, ולא רק שלי, של עוד לקוחות אחרים שאנחנו מלווים, ואני רואה באמת את המקום הזה, שכשאתה תופס מילה או משפט או סלנג לפעמים של הקהל יעד שלך שהוא משתמש בו, ישר אתה רק צריך לשים את זה בפרונט, וזה כמו, לא אגיד חכה, אבל זה ממש כאילו, הם נתפסים לזה. לגמרי, לגמרי, זה באמת, זה גם עוד סיבה למה אני חושב שבאמת AI בחיים לא יוכל להחליף את זה, כי בסוף אנשים משתמשים בשפה, AI לא יודע לחיות את הדברים. אם אתה תבוא ותכתוב את המשפט הזה, אחר כך הוא ידע להשתמש בו, אבל הקהל שלך הוא כל הזמן חי, הוא כל הזמן משתנה, הוא כל הזמן עובר עוד תהליכים, ובכלל גם הקהל שלך הוא תמיד מאופיין מכל מיני מדרגות שונות שהוא נמצא בהן. אנחנו רוצים לבוא ולגעת בו בכל מדרגה ומדרגה כזו, בכל, נקרא לזה צעד בתהליך שהוא עובר אותו במסע הלקוח שלו. ולכן ככל שאתה יותר תבוא ותתחבר ותנסה לחיות את העסק שלך, תנסה באמת גם להבין, זה קשור לשליחות שלך, כי אם אתה פה בשליחות, אתה רוצה באמת לעזור לבן אדם, אתה רוצה לבוא ולעזור לו, אז אתה רוצה להבין גם מי זה הבן אדם הזה, מה קשה לו, מה כואב לו, מה הוא היה רוצה להשיג, וזה קשור לעוד כובע שאנחנו כמשווקים, אני חושב שצריכים לבוא ולעבוד איתו, וזה כובע של מטפל. זאת אומרת, לבוא ובאמת לאפיין את הבן אדם שמולך, כדי לנסות כמה שיותר ולבוא ולעזור לו. ואז גם תראה מה היופי שקורה פה, זה גם מאוד עוזר לך במכירות. למה? כי כשאתה, במקום להתמקד במה אני ארוויח, באיך אני אבוא ואעשה מניפולציות על הבן אדם הזה, שאחר כך הוא ישתכנע ולא יהיה לו ברירה, אני אלחץ אותו מכל הכיוונים שהוא יהיה חייב לקנות, אני מתמקד בלקוח, איך אני יכול לעזור לו. וזה באמת גם עוזר לך למכור הרבה יותר קל, וכשאתה מטמיע את המסרים האלה לכל אורך התהליך השיווקי שלך,
בכלל הכל יבוא וילך לך הרבה יותר בקלות וגם הרבה יותר נכון ומדויק. תן לי דוגמה איך זה קורה אצלך כשאתה ניגש לקדם אתר SEO, ברמת SEO, איך אתה ניגש לפרויקט כזה ומסתכל עליו לפי מה שאמרת, כאילו, אוקיי, עכשיו מצאתי את כל האוצרות האלה או כל הפנינים האלה, ואיפה אני עכשיו משלב אותם תוך כדי מה שאתה עושה ב-SEO. אז זה באמת יכול לבוא ולהיות בכל נקודה שבה הגולש נחשף לאתר שלי. אם זה בתוצאת חיפוש, זה נקרא תגיות מטא, הכותרת שאנחנו רואים והתיאור הקצר שאנחנו רואים מתחת לתוצאה, אני יכול לבוא ולהטמיע את זה שם. אם זה אפילו, נלך אחורה יותר, אם זה ברמת הדומיין, כתובת האתר, אני יכול אולי לנסות לחשוב על איזשהו קונספט מסוים שאני יכול לבוא ולהשתמש בו בתוך הדומיין. וכמובן אחרי זה, בתוך האתר עצמו, הדף בית, איך הוא נראה, השפה העיצובית, המיתוגית שלי, איך היא נראית, חוויית המשתמש, כל האתר, איך הוא מאופיין, איך הוא מעוצב, ההיררכיה של האתר, התוכן עצמו של האתר, וגם אחרי זה כמובן, מה המשפך השיווקי שלי, איך אני רוצה לבוא ולהוביל את הלקוח לצעד הבא שלו מהאתר. זה באמת משהו שאנחנו נוגעים בו לכל אורך הפרויקט שאנחנו לוקחים ב-SEO, בכל דבר ודבר, בכל חלק ומרכיב מהאתר שלנו. תגיד, אם אני עכשיו מנסה לקחת את זה שנייה מהכיוון ההפוך, כי אם אנחנו יודעים, אתה כמשווק SEO, אתה יודע, שכן אנחנו רוצים לקדם ביטויים מסוימים שיש עליהם מספיק חיפושים, הם כן רלוונטיים לעסק שלנו, אבל הם לא מייצגים בדיוק את מי שאני, או את מי שאני רוצה למשוך אליי לעסק. נשתמש בזה, אני לא אשתמש, מה דעתך? אז זה משהו שמאוד קשור לאסטרטגיה שאנחנו בונים לפני שאנחנו מתחילים לעשות את פעולות ה-SEO. כי אני לא יודע באמת לתת פה תשובה חד משמעית, יכול להיות שיהיה בעל עסק מסוים, שזה לא יהיה לו טוב פשוט להיות מדורג על הביטויים האלה, גם מבחינת התדמית של המותג שלו, גם בכלל מבחינת זה שפשוט יקבל מלא טלפונים מלקוחות שיטרטרו לו את המוח, ולא באמת יצא מזה שום דבר, זה לא הלקוחות שהוא היה רוצה לקבל. אבל יכול להיות שבאמת יש כן קהל מסוים שכן היינו רוצים לאסוף אותם, אפילו אם זה לא הקהל הישיר שלנו, אבל לנסות אפילו להכניס אותם לתוך המשפך השיווקי שלנו. עכשיו גם בכלל בגוגל יש 3 סוגים של תוצאות חיפוש, שזה בעצם ברמות שונות של מודעות של הקהל למה שהוא מחפש. וזה שוב אני חוזר לאיך הלקוח שלי בעצם פועל, או כשאני גולש בגוגל, איך אני בעצם מחפש. אז ניקח למשל, לא יודע מה, אה, דוגמה של בן אדם שצריך ביטוח לרכב שלו, אוקיי, עשה איזשהו תאונה. עכשיו, הוא לא יודע מה הוא צריך בכלל, הוא נכנס לגוגל, הוא מחפש קודם כל, למשל, ביטוח, אוקיי, הוא רוצה להבין מה יש לו בתוך התחום הזה. אז זה המודעות של הקהל ברמת, אה, אה, נקרא לזה, מכיר, מנסה לבחון את התחום. ואז הוא קצת גולל, וקורא פתאום באיזשהו אתר שיש כל מיני סוגים של ביטוח, ואחד מהם זה ביטוח רכב. אז הוא אומר, זה בדיוק מה שאני צריך, אני צריך ביטוח רכב, עשיתי תאונה, אז הוא הולך לגוגל ומחפש ביטוח רכב. וזה השלב קצת יותר של המתלבט. כי מה הוא בעצם נחשף? לאיזה סוגים של תוצאות? יש המון סוגים של ביטוח רכב, נכון? יש ביטוח רכב חובה, ביטוח רכב מקיף, ביטוח רכב צד ג'. אז הוא בעצם נחשף לכל אחד מהביטויים האלו, ומנסה להבין מה הכי מתאים לו לסיטואציה שלו. אז נניח הוא ראה באמת שהכי טוב יהיה ביטוח צד ג', וזה מה שהוא הולך אחר כך לחפש בגוגל. זה כבר לקוח שהוא, או גולש שהוא כבר רוצה להחליט. זה הגולש הכי חם שלנו שיבוא, וברגע שהוא יקבל את האתר שיראה לו הכי אמין, זה שיוכל לבוא ולספק לו את הפתרון הכי משתלם, הוא יבוא וירכוש ממנו. ואנחנו כבעלי עסק צריכים לתכנן את האסטרטגיה של הקידום שלנו בצורה כזו, שיהיה לנו גם את היכולת לבוא ולפגוש את הלקוח בכל חלק מהמסע שהוא עובר, במסע החיפוש שלו. כי אם אנחנו עכשיו נתפוס אותו גם בהתחלה, והוא יראה אותנו, את האתר שלנו, שאנחנו מדברים על ביטוח, ואחר כך יפגוש אותנו גם בביטוח רכב, ואחר כך יבוא ויפגוש אותנו גם בתוך תוצאות החיפוש, בביטוח הספציפי שהוא רצה, הוא יגיד לעצמו בראש, היי, האתר הזה, אני ראיתי שהוא ידע להכווין אותי גם בשני המקומות האלו, כנראה זה איזשהו מותג גדול שמומחה בתחום הזה של ביטוח רכב, ואיתו אני אוכל באמת להתקדם, כי אני כבר קיבלתי ממנו את המידע, אני כבר מכיר אותו, אני כבר סומך עליו,
וזה משהו שיוכל לעזור לנו הרבה יותר. אבל זה לא משהו שתמיד אנחנו יכולים להגיד, זה מתאים לכל בעל עסק, כי זה באמת תלוי באסטרטגיה. אבל כן הייתי ככה מנסה לחלק באסטרטגיית התוכן של האתר, לנסות לראות איך אנחנו הולכים על כל ביטוי, כי זה גם מאוד משפיע ברמת נפח החיפוש. כלומר, המילה ביטוח, יש לה נפח חיפושים מאוד מאוד גדול בחודש, שאנשים מחפשים אותה, כי זה באמת מילה מאוד כללית, מאוד רחבה. וככל שאנחנו נלך ונתמקד יותר, ביטוח רכב יהיה לזה קצת פחות חיפושים, וביטוח רכב צד ג' יהיה לזה אפילו עוד פחות חיפושים, אבל המילה גם הופכת להיות יותר ממוקדת, זאת אומרת, גם הלקוח שלנו הופך להיות יותר ממוקד, יותר רחב, יותר כזה שירצה לרכוש את השירות שלנו. וזה באמת גם קשור למשאבים שאנחנו הולכים להשקיע בכל ביטוי, כי לבוא ולהתחרות על המילה ביטוח זה יכול להיות מאוד מאוד קשה. אבל אם אנחנו כעסק ננסה לתפוס את הביטויים היותר ממוקדים, יכול להיות שנצטרך להשקיע פחות משאבים. אז זה לא אומר שלא נרצה להיכנס גם למקום הזה, זה שוב, כמו שאמרתי, זה תלוי באסטרטגיה שמתאימה לכל עסק בפני עצמו. כן. זה מעניין מה שאתה אומר, כי זה כבר לא SEO רגיל, זה נקרא לזה SEO של הדור הבא. זה כבר משהו שמתחילים לחשוב קצת מעבר לרק מה טוב לגוגל, אלא מה טוב ללקוח. מה טוב לי כבעל עסק שרוצה לקוחות מסוג מסוים. יש פה כבר איזושהי אבולוציה יותר מתקדמת, ואני חושב שמאוד מעניין מה שאתה אומר, וזה גם, לפי מה שאני יודע ואני מכיר אותך, זה גם משהו שאתה ככה מוביל ומקדם. עד כמה לדעתך חשוב שיהיה מסר אחיד, נניח גם באורגני, גם בממומן, מותג, שפה של מותג, מה אתה חושב לגבי זה? אני חושב שאין אפשרות שלא, כי אתה יודע, זה חלק ממה שדיברנו על זה קודם. הגשר שלך הוא בסוף צריך להיות הגשר, צריך להיות זה שמוביל ומחבר. עכשיו, היכולת שלנו לבוא ולפעול בכל מקום, ובכל מקום בעצם לראות כל פלטפורמה כעוד איזשהו נתיב בתוך הקשר הזה שמוביל את הלקוח אליי, אל הערך שאני יכול לתת לו, זה לא משהו שהוא מנותק מכל העסק. הרבה עסקים דווקא נופלים בנקודה הזו, כי הם מתייחסים לכל פלטפורמה שהם משווקים בה, אפילו אם זה לא באורגנים, זה גם בשילוב של ממומן, מתייחסים אליה בתור משהו נפרד, ולא כחלק מתוך כל המשפך השיווקי, כל מסע הלקוח שבעצם הקהל, הלקוחות שלהם עוברים, ואז הם גורמים פשוט לבלבול, הם גורמים לבלבול אצל הלקוחות שלהם, הם נחשפים אליהם פתאום במקום כזה, מדברים בשפה אחת, ואחרי זה במקום אחר מדברים בשפה אחרת, אז קודם כל הם לא מצליחים להבין באמת מה העסק הזה אומר להם, מה המסר שלו אליהם, אבל גם מעבר לזה, זה יכול אפילו להתחרות אחד בשני. כי גם הגישה, ואני גם קצת, יש לי ניסיון גם בקידום ממומן, ואני עושה את זה באמת כחלק מתוך האסטרטגיה הכללית, גם בגישה של שיווק אורגני או קידום SEO אורגני לבין שיווק ממומן, זה שני גישות שהן לגמרי שונות. כל אחד בעצם עובד על גם סוג מסוים של תודעה שהלקוח בא לרכוש איתה, וגם איך הפלטפורמה עצמה עובדת. ואם אנחנו לא מצליחים להבין את זה ולחבר באמת בין כל האפיקים השיווקיים שלנו ביחד לתוך איזשהו מסע אחד שבאמת מוביל את הלקוחות שלי מנקודה A לנקודה B, שאותה הייתי רוצה לבוא ולעזור להם ללכת אותה, אז זה פשוט לא יצליח, וזה גם יגרום לבלבול, גם יגרום להרבה הרבה מאמץ שהוא לא יהיה אפקטיבי. ואני חושב שזה גם הנקודה המרכזית בשיווק שאני לפחות מסתכל עליו, מה הפעולות שיהיו הכי אפקטיביות שנעשה. כי ככל שאתה תבוא ותהיה יותר אפקטיבי בשיווק שלך, אתה תצטרך להשקיע פחות בשביל להשיג יותר. אני חושב שזה באמת, דיברת על SEO של הדור הבא, אז אני חושב שזה באמת הכיוון שאליו זה הולך, וגם אני מקדם אותו, לא לבוא ולהיות תוכי, לא לבוא ולעשות את הדברים כמו רובוט, כי ככה אמרו לך תעשה, אלא תנסה קצת לחשוב למה אתה עושה את מה שאתה עושה, מה הסיבה, מה המטרה, איך אתה מחבר את כל הפעולות שאתה עושה ביחד, כדי באמת להשיג את המטרה הזו. אני חושב שהמילת המפתח פה זה איזושהי תמונה גדולה. לראות, שנייה, תרים איזה רחפן 30,000 רגל למעלה, תסתכל על כל האירוע הזה, תחשוב איך אתה רוצה שיתפסו אותך, איך אתה תופס את עצמך, מה, מה היית רוצה שכשמישהו נתקל בתוכן שלך הוא יחשוב עליך. תנסה שנייה להסתכל על הכל רגע מלמעלה, לפני שאתה מתחיל לחבר את הפרטים הקטנים, את כל הדיטיילס האלה שהם חשובים, זה לא שזה לא חשוב, אבל כשאתה מסתכל על זה קודם כל מלמעלה,
ואתה מבין לאן אתה רוצה ללכת ולאן נכון לך ללכת, הרבה יותר קל לבוא ולבנות מסרים שידברו את אותה שפה. נכון, וזה גם משהו שהרבה אנשים נופלים בו, כי הם בעצם חושבים כל הזמן על מה אני בעצם צריך לבוא ולעשות, ואיך אני צריך לבוא ולפעול, אבל הם בסוף שוכחים שכל דבר שהם עושים, כל נקודה שיש להם עם לקוח, הם משווקים. אף פעם אנחנו לא מפסיקים לשווק. אפילו אם אתה לא משווק, אתה משווק את זה שאתה לא משווק. ולכן, אם אתה לא ממוקד כל הזמן במסר שלך, וזה קשור למה שאמרנו קודם, אם אתה לא מחובר באמת לשליחות שלך, אם אתה לא חי אותה, אז זה יבוא ויתבטא גם אחר כך, בכל נקודה שאתה תיפגש עם הלקוח, גם בדיגיטל וגם באופן פיזי. וככל שאתה תהיה יותר מחובר לזה, גם הלקוחות שלך ירגישו את זה, הם ירגישו יותר את האותנטיות, הם ירגישו יותר את התשוקה שלך לבוא ולעזור להם, והם יגידו, אוקיי, עם בן אדם כזה אני רוצה ללכת את הדרך הזו. לגמרי, זה ממש מדויק מה שאתה אומר. אני יודע שאתה ככה אדם דתי. מה מבחינתך, אני בטוח שיש לך איזה שהם, נקרא לזה תובנות שיווק, אבל מהתורה, מכל מה שאתה מכיר ויודע. אז תן לנו איזה ככה, איזה שניים, שלוש שהם ה-highlights. כן, אז זה באמת משהו שאני ככה מאוד מאוד מחובר אליו, אני חושב שזה גם משהו כמו שאני אומר ללקוחות שלי, תמצאו את עולם התוכן שלכם, את המקום, את השפה שאתם יכולים לבוא לדבר, זה גם המקום שאני מצאתי כעולם התוכן שלי, את השפה שאני יכול לבוא ולדבר, ובאמת זה משהו שאני תמיד מכניס אותו בתוך כל המסרים השיווקיים שלי, אבל גם אני חושב שזה מעבר, אני חושב שבאמת התורה יש בה כל כך הרבה עומק, כל כך הרבה רוחב, שאתה באמת יכול למצוא שם את הדברים, הרבה הרבה תובנות עומק של שיווק, שפשוט מגיעות מתוך העולם הזה התורני. אז קודם כל הזכרנו כמובן את הנושא הזה של דרך ישרה שעבור לאדם, זה ממסכת אבות. אה, עוד איזה משהו שאני אוהב לעשות, זה יש לי פינה בעמוד אישי שלי בפייסבוק, זה פינה של מקרה תורה ועבודה. זה בעצם, אני משתף שם בתובנות שיווקיות שעולות מהתורה, ואני אשתף לך במשהו שעלה ככה מפרשת השבוע, זה גם קשור קצת לחנוכה. אז בפרשת השבוע, בעצם אנחנו בפרשת מקץ, יוסף מגיע לפרעה ופותר לו את החלום שלו, ופרעה באמת מתרשם מאוד איך הנער עבד העברי הזה הצליח מה שכל חרטומי וחכמי מצרים לא הצליחו לעשות, ונותן לו את כל הכבוד הכי גדול שאנחנו יכולים בכלל לדמיין. אומר פרעה ליוסף, רק הכיסא קדם ממך, זאת אומרת, נותן לו ממש, מלביש אותו בבגדי מלכות, מרכיב אותו במרכבה שלו, נותן לו את הטבעת שלו ואומר לו, תשמע, אף בן אדם לא ירים פה יד ורגל במצרים בלי האישור שלך. עכשיו, זה נראה באמת שפרעה חולק ליוסף כבוד מאוד גדול, אבל בתוך הפסוקים אנחנו יכולים לראות איזה שני מילים שקצת הופכים את כל התמונה. ופרעה אומר ליוסף, כתוב, ויאמר פרעה ליוסף, אני פרעה, טה, ממשיך לדבר איתו על כל הכבוד. עכשיו, בקריאה מהירה אנחנו לא כל כך מבחינים בביטוי הזה, אבל הפרשנים באמת מתמקדים בשני המילים האלה שפרעה אומר ליוסף, אני פרעה, ושואלים, למה פרעה הרגיש צורך להגיד ליוסף איך קוראים לו? מה, יוסף לא יודע איך קוראים למלך מצרים, המלך של האימפריה החזקה ביותר באותה תקופה בהיסטוריה? מה, הוא פתאום שכח מי זה אותו מלך שנתן לו את כל הכבוד? אז מסבירים הפרשנים שזה באמת הנקודה, הייתה שפרעה אומנם נתן ליוסף הרבה הרבה כבוד, אבל בסוף עשה את זה רק בשביל עצמו. רק בשביל להגיד, תדע, מי נותן לך את כל הכבוד הזה, זה אני. זאת אומרת, הוא שם את עצמו במרכז, אני פרעה. עכשיו, הדבר המעניין הוא שהמדרש לומד, דווקא מהביטוי הזה של פרעה, לומד לביטוי אני השם. אותו דבר כשקדוש ברוך הוא בא למשה ושלח אותו למצרים לבוא ולתת את 10 המכות, לפני שהוא שלח אותו אמר לו אני השם. אומר המדרש, אנחנו לומדים בדיוק כמו מפרעה, גם כאן לקדוש ברוך הוא שהוא בא ואמר למשה תזכור מאיפה אתה מקבל את כל הכוח שלך. עכשיו זה דבר מדהים איך אנחנו לומדים דווקא מפרעה לצד השני בעצם לקדוש ברוך הוא. עכשיו מה אנחנו יכולים ללמוד מזה ואיך זה גם קשור לחנוכה? פרעה בעצם זה אותיות העורף, זה אני מסתכל כל הזמן על עצמי במרכז, איך אני שם את עצמי במרכז, הישות האגוצנטרית שלי, ומה אני מקבל, איך אני מגדיל יותר את הכבוד שלי. והרבה פעמים יש לנו קול כזה שבא ודוחף אותנו להגיד אני ואני ואני ואני. עכשיו, אנחנו צריכים לדעת איך להשתמש בקול הזה בצורה של אני השם. זאת אומרת, לדעת שאת כל הכוח הזה, כל הכוחות והכישרונות שיש לנו, מאיפה אנחנו מקבלים אותם.
ולא לוותר, לא לבטל את הקול הזה, כי הוא קיים, זה קול שהוא חשוב שיהיה, כי זה באמת מה שדוחף אותנו לבוא ולפעול ולעשות, אבל לדעת איך אנחנו מחברים את זה לשליחות שלנו בעולם. זה מתחבר בדיוק למה שאני כל הזמן חוזר ומדבר עליו, על לשווק מתוך שליחות. וזה קשור לחנוכה בנקודה הזו, שנרות חנוכה יש מחלוקת בעצם קודם כל, כמה נרות אנחנו מדליקים בכל יום, והמחלוקת השנייה זה איפה אנחנו מניחים את החנוכיה. אז המחלוקת של כמה מדליקים נרות בכל יום זה מחלוקת בין בית הלל ובית שמאי, שבית שמאי אומרים אנחנו מדליקים כנגד הימים הנכנסים. זאת אומרת ביום הראשון מדליקים 8 נרות, ביום השני 7 נרות, וכן הלאה עד היום האחרון שמדליקים נר אחד. ואומרים בית שמאי את הסיבה שזה כנגד פרי החג. מה זה פרי החג? באותה תקופה בחנוכה היו אמורים לחגוג את חג הסוכות, אבל הם היו בתוך המלחמה מול היוונים, ולכן לא יכלו לחגוג באותה שנה את חג הסוכות, ובעצם דחו אותו לאותה תקופה של חנוכה, לכן חנוכה זה גם 8 ימים, כנגד 8 ימים שאנחנו חוגגים את חג הסוכות. ובחג הסוכות היו מקריבים בבית המקדש כל יום פרים כנגד אומות העולם, 70 פרי החג כנגד 70 אומות העולם. ובכל יום היו הולכים ופוחתים, עד שביום האחרון היו מקריבים רק פר אחד כנגד עם ישראל. לעומת זאת בית הלל אומרים שאנחנו מדליקים כנגד הימים הנכנסים, כלומר ביום הראשון נר אחד, ביום השני 2 וכולי, כמו שאנחנו נוהגים היום, ככה גם נפסק באמת להלכה, ואומרים בית הלל את הטעם שלהם שזה בגלל שאנחנו בדברים של קודש מעלים ולא מורידים, זאת אומרת אנחנו מוסיפים והולכים. עכשיו זה באמת מאוד מעניין בהקשר למחלוקת השנייה. המחלוקת השנייה איפה מדליקים את החנוכיה, אומרת הגמרא שאת החנוכיה צריך לשים על פתח הבית מבחוץ. עכשיו, נשאלת השאלה, בית שיש לו חצר, איפה הוא יניח את החנוכיה? על דלת הבית או על דלת החצר? מה אתה אומר? על דלת הבית. אז באמת, ככה רש"י, אחד מפרשני הגמרא, הבין את הביטוי הזה, שצריך לשים את החנוכיה על דלת הבית. אבל לעומת זאת, תוספות שהם פרשנים נוספים, אמרו שצריך לשים את החנוכיה על שער החצר. עכשיו, איך זה מתחבר למחלוקת השנייה שהזכרנו כמה נרות מדליקים בכל יום? אני חושב שאפשר לפרש את המחלוקת הזו בעצם בתור איך אתה אמור להוסיף את האור שלך בעולם. אם אתה למשל בית שמאי וגם רש"י בצד הזה, אז בעצם אתה אומר אני לוקח את האור שקיים בחוץ ואוסף אותו פנימה אליי. ככה ככל שאני יותר אוסף את האור מבחוץ אליי, אני אהיה יותר מלא באור. איך אנחנו רואים את זה? למשל בית שמאי אומרים אנחנו מתחילים באור גדול, אור גדול שקיים בעולם, כן, כנגד 70 פרי החג, שזה כנגד 70 אומות העולם. אנחנו ניקח את הביטוי המוכר, אור לגויים, אז אנחנו צריכים לבוא ולחפש מה האור שיש בגויים, ואז לאסוף אותו אלינו. ככה אנחנו הולכים, ועד שאנחנו מתמקדים ומאחדים את הכל לאיזשהו נר אחד, שהוא הנר הפנימי שלנו, האור הפנימי שלנו. אותו דבר גם רש"י שאומר, אנחנו מדליקים את החנוכיה על דלת הבית שלנו, כי בעצם כל אחד שיבוא וייכנס מהרחוב אל הבית, מביא איתו את האור שלו, אני לוקח את האור שלו, ואוסף אותו לבית שלי. אז זה זווית הסתכלות אחת. זווית הסתכלות שנייה, זה הזווית של בית הלל ותוספות, שבעצם אומרים, אתה צריך לבוא ולהוציא את האור שלך החוצה. וזה באמת כמו שבית הלל אומרים, אנחנו מוסיפים והולכים, מעלים בקודש ולא מורידים. אתה מתחיל בנר אחד ולאט לאט מגביר את האור שלך, עד שאתה באמת מהיר בכל הכוח שאתה יכול. אותו דבר גם תוספות שאומרים, לשים את החנוכיה על דלת החצר. שהם אומרים בעצם תבוא ותאיר את האור שלך החוצה אל הרחוב, תופיע אותו בעולם. זה הביטוי אור לגויים, רק מהכיוון השני של לבוא ולשמש איזושהי דוגמה ומופת לכל הגויים סביבנו, שיראו את האור שלנו וילכו באמת אחרינו בצורה מוסרית טובה. עכשיו, זה באמת שני הגישות שאפשר לראות מנרות חנוכה, איך אנחנו מביאים את האור שלנו בעולם, ואיך זה קשור למה שהזכרנו על פרעה. כי גם אם אנחנו נסתכל באמת על נרות חנוכה מהכיוון הזה, של איך אני מביא את האור שלי בעולם, גם אם נגיד שזה באמת לבוא ולאסוף את האור לתוכנו, בסוף גם ככה וגם ככה זה בסוף מתמקד רק בי. זה מה אני, זה מה יש בי, זה אור יש בי, זה אור אני מוסיף, זה מה אני מקבל, זה מה אני משיג. ופרעה בא ומלמד אותנו, אני פרעה למול אני השם. זאת אומרת, תמיד תדע שאת כל מה שאתה עושה, את כל האור שקיבלת ואתה יכול להופיע אותו בעולם, זה בשביל השליחות שלך. כן, אומרים חז"ל שהמטרה בנרות חנוכה, המטרה של המצווה, זה פרסום הנס. זאת אומרת, זה לא לבוא ולהגיד רק תראו את האור שלי, אלא זה לבוא ולהגיד ממי אני קיבלתי את האור הזה,
ומה אני עושה איתו, זה השליחות שלי לבוא ולהופיע אותו בעולם. וזה קשור לעניין הזה של השיווק, כי באמת בכל אחד מאיתנו קיים איזשהו אור ייחודי, שהוא נועד לבוא ולהופיע אותו בעולם. אה, ולכן אנחנו צריכים לבוא, גם להופיע את האור הפנימי שלנו, גם לראות מה האור שקיים באחרים, אבל תמיד לעשות את זה מתוך חיבור לשליחות שלנו, לא לשים את עצמנו במרכז, אלא לראות באמת ממי קיבלנו את האור הזה, ומה המטרה שאנחנו צריכים לבוא ולעשות איתו בעולם. מדהים, מדהים. אז קודם כל, אחלה שיעור תורה, פרק ראשון עם שיעור תורה, אז אני מודה לך על זה. וככה לסיום, שאלה שאני ככה אוהב תמיד לשאול את כולם, אם יש איזשהו ספר שקראת, שהשפיע עליך, שאתה חושב שכדאי ליזמים, אנשי שיווק או לא אנשי שיווק, אנשים שרוצים לייצר לעצמם צמיחה בעסק, שמשהו שקראת והשפיע עליך ואתה ממליץ עליו. אה, וואו, זו שאלה מעניינת, כי אני קורא הרבה הרבה ספרים, ואני לא חושב שיש איזשהו ספר אחד ככה שממש עולה לי כרגע לראש, אה, אבל אני כן אגיד תשובה שאולי קצת לא בדרך כלל חושבים עליה, וזה קשור גם למה שדיברתי עליו ממש עכשיו. הייתי הולך דווקא למקום קצת יותר רוחני, לספרים שהם קצת יותר עוסקים בנשמה, בנפש, אה, אפילו, אתה יודע מה, אפילו גם ספרים פסיכולוגיים. הייתי מתחיל עם ספרים כאלה, אה, וכשאתה באמת מתמקד בזה, אתה מסגל לעצמך בראש איזושהי תודעה כזו של שיווק עומק. זאת אומרת, אתה לא נשאר במקום השטוח הזה, של מה הפעולות שאני צריך לבוא ולעשות, אלא אתה קודם כל באמת חודר לעומק, אל התת המודע, אל הנפש. אה, אני חושב שזה באמת הסוג ספרים שהייתי הולך וקורא קודם כל באמת בשביל לדעת איך לשווק בצורה טובה. זאת אומרת, קודם כל ללכת לשורש, ומשם אחר כך כבר הדברים היותר פשוטים במרכאות יתחילו להיות הרבה יותר קלים וברורים, כי הלכנו כבר, חפרנו לעומק מההתחלה. כן, גם אני חושב שאת הדברים האלו, את הדברים הפשוטים, זה משהו שתמיד אפשר ללמוד, זה לא משהו שצריך להיות יותר מדי חכם וכישרוני כדי לדעת, תבוא תלחץ פה, או תבוא תכתוב משפט בצורה כזו, או תעבוד לפי התבנית הזו והזו. אבל לסגל לעצמך את המודעות הזו, מתוך מה אתה פועל, זה משהו שהוא מצריך הרבה הרבה מאמץ ומחשבה והרבה הרבה אימון, ולכן זה באמת הדגש שהייתי שם אותו למי שבאמת רוצה להיות איש שיווק טוב. תראה, גם בשיווק, אם אני מסתכל על שיווק ממש ברמות הכי, מה שנקרא, על פני השטח, תמיד מדברים על זה שאנשים פועלים מתוך רצון לעונג ובורחים מכאב. וזה גם, אני יודע, גם בתורה וגם בכל מקום של בעצם להוסיף רצון לקבל במקום רצון להשפיע, נכון? אנשים, אנחנו באוטומט שלנו ככה פועלים, ואנחנו אמורים לעבור לצד השני. ואז יש את המקום הזה באמת של אם אנחנו מבינים את זה, קודם כל מבינים את זה, את השורש של איך ההתנהגות האנושית, אז הרבה הרבה יותר קל לנו להבין למה אנשים פועלים איך שהם פועלים. נכון, והאמת שזה גם משהו שהוא מאוד מוזכר בקבלה, על ארבעת השלבים של ההתפתחות של האדם. האדם הוא נולד תינוק, וכל מה שהוא רוצה בחיים זה לקבל, נכון? עכשיו, נכון? הוא מקבל באמת בשביל לקבל, ואנחנו מסתכלים על תינוק, אומרים, וואי, איזה חמוד, למרות שהוא כל החיים שלו רק רוצה חלב, רק רוצה להחליף לו חיתול, רק רוצה שירימו אותו, הוא לא רוצה לתת שום דבר, ואנחנו אומרים איזה חמוד הוא, כי הוא באמת, כל המטרה שלו זה לקבל. עכשיו, אחרי שהאדם קצת גדל, אז אנחנו כבר עושים לו תנאים. זאת אומרת, אתה רוצה לבוא לקבל את מה שאתה רוצה, תבוא תיתן איזה משהו. אתה רוצה ללכת לשחק עם חברים, קודם תבוא תסדר את החדר שלך. אתה רוצה לקבל את המשחק הזה, קודם תעזור לי לסדר את הבית. ואז האדם באמת עובד מתוך איזשהו אינטרס אישי. עכשיו, אדם קצת מתבגר והוא אומר לעצמו, מה זה, אני צבוע, אני עושה את הדברים רק בתכלס בשביל עצמי, בשביל לקבל. אני לא באמת נותן בשביל לתת. ואז מגיע השלב שהוא נותן בשביל לתת. הוא הופך להיות אידיאליסט, הוא עושה את כל הדברים רק באמת בשביל לתת, וזה שלב שהוא קצת מסוכן, כי בסוף בן אדם הוא מוגבל, הוא לא יכול רק לתת בלי לקבל שום דבר. היחידי שיכול לתת בלי לקבל שום דבר זה אלוקים. ולכן הרבה פעמים זה איזושהי תיאוריה כזו שמתנפצת על האדם ומאוד מאוד גורמת לו להיות באיזשהו משבר, זה בדרך כלל מאפיין את גיל ההתבגרות. אחרי שבן אדם מבין שהוא חייב גם לקבל,
אז יכול להגיע השלב שבו הוא מקבל בשביל לתת. כמו שאמרת, מקבל בשביל להשפיע, ו... וזה השלב האידיאלי, זאת אומרת, אנחנו מקבלים, אנחנו בני אדם, אנחנו מוגבלים, אנחנו צריכים לקבל, אבל מה המגמה שלנו? המגמה שלנו זה לא לקבל בשביל לקבל כמו שהתחלנו, כמו שנולדנו, אלא בשביל לתת, בשביל להשפיע. ואז אנחנו הופכים את הרצון שלנו, שזה כמו שאמרת, משם זה מתחיל כל הזמן, הופכים אותו לצינור. רצון זה אותיות צינור. אנחנו הופכים להיות איזשהו צינור של שפע, צינור שדרכו אנחנו יכולים לבוא ולהשפיע בעולם, וממילא גם זה לא שם אותנו במרכז, כי זה לא אני רק הצינור, אני רק השליח, דרכי עובר השפע שיורד פה לעולם. נכון. ואני חושב ככה לסיום שזה לא משנה אם אתה דתי או לא דתי או חילוני, בסופו של דבר זה עקרונות של הטבע. בסדר? אחד יקרא לזה אלוהים, אחד יקרא לזה יקום, אחד יקרא לזה טבע. בסוף זה עקרונות שהם תמיד פועלים והם קיימים, ואנחנו רוצים לפעול ביחד עם העקרונות האלה, לא נגדם, אלא בשיתוף פעולה איתם, להבין אותם, ואם אפשר לרתום אותם על הדרך לעסק שלנו, אז מה רע? כולם מרוויחים מה שנקרא. אז אלעד, אני אודה לך מאוד על השיחה היום, על הפרק הזה, אני חושב שהוא פרק מאוד מאוד חשוב, וכל מי שיאזין לו יקבל הרבה מאוד ערך. אז תודה שהגעת, ואנחנו עד כאן הפרק הזה, ואנחנו נתראה בפרקים הבאים. יאללה ביי.